רגע, אני צריכה לצלם אותך בשביל הקבוצה. איזה קבוצה? או, אני אספר לך על זה בהמשך, אם תרצה. זה החפצה מאוד רצינית, אתה עובר שם. אה, ברור. הוא עובר, הוא גם אצלי, הוא עובר... כן? ברור, מה זה? תקליט, תקליט. תקליט, תקליט, אני אמרתי את זה כמה פעמים ולא רציתי שזה ישודר. טוב, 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 בוא נתחיל. סבן. אינוי בר גפן, he's in the house. מה קורה? מה העניינים? ולא רק שאת פה, את גם היית איתנו גמישה. ממש, ממש גמישה. כן. הלך להכל. ביום חמישי, זה... כן. אז... בת בראשון. אה, כן, כן, כן. מאוד זה... מוערך. אה, זה הכי הרבה פעמים, אני חושבת, שביטלו איתי שלא במסגרת <laughs> רומנטית. <laughs> זה מדהים. כולם אנשים עסוקים. האמת היא, שראיתי אותך לפני כמה זמן היית בקפלן? שלושה שבועות. שלושה שבועות. שבועיים, שלושה, כן. משהו כזה. וזה הפתיע אותי. למה? כי, את יודעת, הגיעו לעומק הספסל, אתה אומר. לא, ממש לא, הפוך. עיתונאית שמסכימה ללכת צעד קדימה, להיות מזוהה עם מחאה. תסבירי, קודם כל תסבירי את זה. מעולם לא סירבתי להיות מזוהה עם המחאה. פשוט לא נדחפתי קדימה. נכון, האמת שאותי זה ממש לא מפתיע. זהו. זאת אומרת, היא ממש... לא, זה לא סטנדרטי. קודם כל, תביא בחשבון כמה דברים. כן. אני לא כתבת. זאת אומרת, אני לא מסקרת את הממשלה הזו. אין, אין פה איזושהי בעיה נכון, של ניגוד עניינים. נכון, תכף נדבר על מה את עושה ביום יום, עניינים. אבל כן. דבר שני, גם במחאה נגד הרפורמה, אה, באתי לכל הפגנה ונאמתי, ומהר מאוד, אגב, גם פה, גם במחאה הזו וגם ברפורמה, Uh, יצאתי מקפלן. זאת אומרת, קפלן uh, זה היה השבועות הראשונים, כן. ואז עוברים לנקודות מחאה ברחבי הארץ. הסתובבת בארץ? Uh, המון. במחאה נגד הרפורמה אז הגעתי ל-35 נקודות עדיין, שונות. עדיין, no. נו. הפעם כבר הגעתי לאיזה 8-9, ויש עוד ما, בוקינג לשבועות הבאים. מה הסקרנות? קודם כל, um, זה, זה נותן כוח, זה נותן אמון מאוד גדול נכון. בזה שיש ציבור... אתם יודעים, כל הזמן אומרים, הציבור התל אביבי הליברלי. מי שבאמת נמצא בתל אביב ולא יוצא ממנה, עלול חס וחלילה לחשוב שזהו, זה הציבור הליברלי, מה שנמצא בצומת הרחובות פה, אבל זה לא. אתם יודעים שהיו אתמול יותר מ-70 הפגנות בכל הארץ. נהדר. יותר מ-70. נהדר. כמה שיותר, יותר טוב. נכון, הייתה אתמול הפגנה ראשונה בדימונה. וואו, וואו. האמיתי. אני מקווה שיקראו לי גם לשם, אני מוכנה להגיע. ומה המניע, כאילו, הרגשי הפוליטי באמת? אני מסכימה עם זה. אני מסכימה עם המחאה נגד הרפורמה, אני מסכימה שצריך להחליף את הממשלה עכשיו. מתי התחילו הנאומים? כשאמרתי את המובן מאליו באולפן חדשות 12, באיזה יום שבת. גורם מדיני בכיר. כן. לפני כמה שבועות, יום שבת, שש בערב, פאנל חדשות 12. אני יושבת שם עם חמישה גברים חזקים ומסוכסים סביבי. עולה ירון אברהם לשידור. ואומר, בלה, בלה בלה בלה, גורם מדיני בכיר. עכשיו, כולנו מבינים בשלב, יודעים מה זה מבינים. זה היה כשהוא בא לסכל את עסקת החטופים, בשבת כן, בערב. כן, כן. רק להזכיר למי ששומע אותנו. יודעים שהגורם המדיני הבכיר הוא ראש הממשלה בעצמו, זה אפילו לא איזו הדלפה לעיתונאי ספציפי, זאת אומרת, אתה כבר מוציא את זה בוואטסאפים לכולם, ומבקש שיקראו לך גורם מדיני בכיר. כן, למה מכבדים את זה? בדיוק. למה? בדיוק. זה לא שיש לך פה איזו עסקה עם מישהו, איזה כן. חיס זה לא כשאתה המקור של כולם. ו... וזה עצבן אותי. ואמרתי בשידור, ב... חצי בעצבים, חצי בתמיהה, למה אנחנו ממשיכים לקרוא לו גורם מדיני בכיר, כשברור לכולם שזה ראש הממשלה? מושלם. עכשיו, התנהל דיאלוג באולפן מסביב לזה. לא לקחתי את זה יותר מדי דרמטי. כשאני יוצאת מהאולפן, אני קולטת עשרות הודעות, וואטסאפ, כאילו אמרתי, אה, השתמשתי בשם המפורש של הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא כאילו אמרת, זה, <laughs> זה שבר, כי שברת לרגע את המשחק המטופש. ממש. של התקשורת הישראלית. אז מה שקיבלת בטלפון זה את הרפלקשן של תודה רבה, ששברת את המשחק המטומטם <laughs> הזה. בואו בוא נהלום בציבור עם המובן מאליו. כן. כן <laughs> עד שזה יחלחל. <laughs> עכשיו, <laughs> אתה יודע הוא... מה רגע? בואו אני אגיד לך גם יותר מזה. כן. אחרי שאמרתי את עניין הגורם המדיני, אז היו מלא טוקבקים וקיבלתי גם וואטסאפים, בטח לא יזמינו אותך יותר. בולשיט. בולשיט. רק קיבלתי יותר הזמנות להופיע ביותר תוכניות. התקשורת אוהבת כשמעוררים עניין ברור. באולפן. ברור. אבל, כן. אבל אני רוצה להבין, בתור מישהי שהיא לא מה... ברנג'ה? מהברנג'ה מה הזאת yeah. של ה... של הכתבים, עיתונאים, אני לא, לא, לא שוחה בזה. איפה זה אתי, איפה זה לא אתי, שמישהו ילך לבוא ולדבר, ש שילך לדבר בהפגנה? תראי, אם הייתי כתבת, או אם הייתי מגישה תוכנית אקטואליה, אני לא בטוחה שהייתי אה, עולה לדבר. אבל, כשאני עולה לדבר בהפגנה, אני יכולה גם לדבר מתוך סנטימנט נטו. אה, כשאתה מדבר כמגיש, ככתב, אה, אתה צריך לנמק את עצמך אה, בצורה הרבה יותר עניינית, הרבה פחות רגשית. זאת אומרת, אל תשקר, אל תגיד משהו שאתה לא חושב, אל תנסה לאתרג צד אחד ולא לראות בו גם את הכשלים שלו, רק בגלל שזה הצד שאתה תומך בו. אני חושבת שבסוף, אמון של הציבור, בך, זה משהו שהגישה הפסאודו-ממלכתית הפס... לא יכולה לעולם לקבל. ואני חושבת שזה הפאק של גנץ, זה הפאק של עיתונאים אה, מסוימים, האמונה שאם אתה אומר הרבה ולא אומר כלום, ואתה לא תעצבן אף אחד, אז אתה תקבל את האמון של כולם. כן, לא. זה זה אתה גם... פשוט תשעמם את כולם במידה כן. שווה, והם יתנתקו ממך זה, באיזשהו שלב. זה גם התפיסה, אבל... את יודעת, ראיתי את גיא סודרי, הוא הגיב בזעם, הוא לפעמים יש לו התפרצויות טנטרומים בטוויטר, של שתי הקטות. כי אז... מה זה אומר? אני זה שבאמצע, לא משנה לאן המציאות הולכת, כן? היא תלך ותלך כן. ותלך, ואני תמיד אשאר בה. קיצוניים משני הצדדים. כן, כן, קיצוניים משני הצדדים עם איזו ממלכתיות מזויפת. ולפני שנעבור לנושא הבריאות, אני רוצה לשאול אותך, התקשורת הישראלית, מחוץ לביביזם, בשלוש שנים, בשנתיים האחרונות, מאז שלטה הממשלה המזעזעת הזאת, מה דעתך? אני חושבת שהיא נפלה יותר מדי בפרדוקס הסובלנות. <coughs> ובחטא הפחדנות. זאת אומרת, לצד עיתונאים שאני מצדיעה להם על העבודה הקשה, החשובה, המדויקת שהם עושים, ואני חושבת שדווקא בתקופה הזו הם בולטים מעל נכון. בשטח הרבה יותר מאשר uh, בתקופות אחרות. כמו מי. אביב דרוקר, אורי כמובן. מיסגב, ג'וש בריינר, ג'וש בריינר כמובן, או... גידי וייץ, שהוא נכון, תמיד נכון. נקודת אור אדירה במציאות אבל הזאת. אבל המערכות. Uh, המערכות כמערכות לא השתנו. זאת אומרת, uh, עדיין מה שמוביל אותן זה מה שהוביל אותן קודם. אתה בסוף צריך להביא נתונים. עזבו לך צופים? לא עזבו לך צופים. אם כדי שיהיו לך צופים אתה צריך דוב מרקד באולפן, אז אתה תביא דוב yeah. מרקד באולפן, וקוראים לו איתמר בן גביר. Okay. Uh -huh. ואתה תנרמל אותו, כי הדוב המרקד הזה מביא כרגע קהל. הייתה תקופה... תודה שאתה אומרת את זה. זה שאתה... כאילו, גם, ברור, גם, גם זה היה מובן מאליו. גם, גם זה, זה ככה. מפתיע אותנו. בוודאי כנו. בעידן של רשתות חברתיות, כן. שכל אחד הפך להיות מכונה לייצור רייטינג בפני עצמו. כן. זאת נכון. כל אחד הוא חברת מדיה. זאת אומרת, נורא אוהבים לשנוא אבל בואו ניקח דוגמה, למשל טלי גוטליב. הייתה איזו נקודה שפתאום התחילו לזהות שהיא מורידה רייטינג. הצרחות, הדה-לגיטימציה לכל דבר. כן, כן? כן, מה שעובד לך כשאת גבר לא כל כך עובד לך כשאת אישה. כן. ואז היא הוזמנה פחות. ואז היא עשתה כמה דברים, והיא שוב מביאה רייטינג, אז אתם שוב תראו את המתראיינת, וברגע שיזהו ובודקים מה שנקרא נתוני מינט ביי מינט. זאת אומרת, בכל דקה נתונה על המרקע אפשר לדעת כמה אנשים כן. בגדול היו מחוברים וראו. ברגע שיראו סיסטמטית בימינת בימינת שהיא מורידה את הנתונים, באה איתה לי גוטליב, נגמר. זה עד כדי כך פשוט ושיטתי. אז בואו בוא נעשה מעבר, כי, כי אנחנו... כי, כי יש לך, כי את גם... לך... חפרנית. לא נכון, <laughs> יש לך עולם חדש שהוא פחות מדובר. חמש שנים, לא כן, חדש. לא חדש. אבל ספרי לנו, אממ, מה הקמת? יש לי חברה לניהול משברים רפואיים. אנחנו החברה היחידה כיום בישראל שמטפלת בכל חמש הקטגוריות שנפגעות אצל אה, אנשים אה, שחווים משבר רפואי חמור. הרפואית, הכלכלית, הרווחתית, הרגשית, וכמובן יש את הבירוקרטית, שהיא בעצם הניג'וס סביב ארבע הקטגוריות ה... אחרות, האחרות. כן. ואנחנו מטפלים בכל הטבעת הגדולה הזו. אנחנו עוזרים למצות את הזכויות, אנחנו משיגים מענים לצרכים שלא בהכרח מעוגנים בזכויות, ואנחנו קודם כל מתחילים מלמפות. מהביטוח הלאומי או מהביטוחים פרטיים? מכולם. יש, תראי, בשנה אנשים הראשונה... אנשים לא יודעים מה יש להם גם. א', הם לא יודעים מה יש להם. כן. יש להם באופן כללי לאנשים ציפיות לפעמים נורא מופרזות מהמדינה ולפעמים, המדינה, לא ולפעמים מאוד, מאוד, נמוכות, מאוד לא רלוונטיות. כן. Um, זה... בשנה הראשונה אחרי שבן זוגי הפך לסיעודי, אני ספרתי, הייתי צריכה לתקשר עם 11 משרדי ממשלה שונים. והמשרדים בנויים כמו איים שלא מחוברים האחד לשני. יוון. כזה. <laughs> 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 כן, <laughs> רק, רק עם שיזוף פחות הולם בסיום. פחות שיזוף, פחות... סרופה מזה, עם כן. פחות <laughs> כיף. <laughs> כן, כן. אני חושבת שזה מיכות. המשך טבעי מאוד של מה שעשיתי קודם. כי בסוף זה לאסוף מידע, לברור ממנו את העיקר, ואז לעשות משהו שכעיתונאי אתה לא תמיד עושה, להוציא אותו לפועל. זאת אומרת, לעבור משלב הדיווח, לידי האנשים מה מגיע להם, לשלב שבו אתה משיג להם. ובתוך זה, יצא לך להכיר תור את מערכת הבריאות. כן. אני אספתי נתונים לפני שהגענו לפה, אנחנו על uh, כמעט 9,000 פצועים. נכון עכשיו, כן. נכון לעכשיו. ההערכה של אגף השיקום היא שעד סוף 2024 יהיו 20,000 נכי צה"ל. זה פשוט לא... בערך שני שליש מהם מהמלחמה הזו. כן, וחלק, בערך 30 אחוז פגועי נפש, 70 אחוז... פגוע... לא, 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 פגוע... זה לא נספר, רגע, לא נספר זה, פגועי... זה רק הנכים מוטורית. Okay. הפגועי נפש, אנחנו מדברים על מספרים פי ארבע וחמש. אנחנו כולנו כבר פגועי כן. נפש. ועניין אותי מאוד מההיכרות העמוקה שלך של, של מערכת בריאות, שבוא נגיד שמתוך כל מערכות המדינה היא מהיותר טובות. אבל uh, עדיין, אנחנו באמת במדינה עם מגזר ציבורי ש שמתפרק כן. בצורה קונסיסטנטית, <ש> עם רמות ניהול, כאילו, עם תחת לכל ביקורת. מה, מה, מה את רואה? ו ומה מי שמקשיב לנו לא רואה שהולך להגיע למערכת הבריאות, כי זה גם משפיע על כל אחד ואחד. אני חושבת שלא צריך רק לקשור את זה למערכת הבריאות. ההסתכלות צריכה להיות הוליסטית. הוליסטית, כי אדם עם מוגבלות, אין לו רק בעיה רפואית. נכון. יש לו אחרי זה בעיה, הוא ברחוב, המשת... האזור לא מונגש. יש אה, לו לא בעיה אני... רגשית. גם מתפתחת מזה, הרבה פעמים מתפתח מזה דיכאון, זה משפיע על היחסים המשפחתיים, זה משפיע על יכולת העצמאות שלו, היכולת להתפרנס. איפה ישראל בשנים הקרובות, ממה שאת רואה? ישראל מאוד מאוד טובה בלפתח שיטות חדשות ומאוד גרועה בלאמץ אותן. <אח> והכי גרועה בלסנכרן ביניהן. זאת אומרת, שיטת האיים הבודדים... Uh, השבטים, השבטים, uh, זה, זה פשוט בכל uh, דבר זה אצלנו, בכל, זה כן. ב-DNA. הכל מפוזר ואין קישור. כשהתחילה המלחמה, דיברו הרבה מאוד על העניין הזה של תכלול. זה היה, דיב... אני אמרתי לעצמי, או, oh, הנה סוף סוף מה שאני מבקשת כבר עשר שנים הולך לקרות, uh, ולא, זה לא, זה לא קרה uh, בשום תחום, לא על החטופים כשהם חזרו, לא על הפצועים ולא בשום מקום. Uh, יש לנו בעיה, כי מה שקרה, הרי... והנה כאן עוד מקום שבו התקשורת עצבנה אותי. ראינו לאורך המלחמה חיילים שנפצעו, מתראיינים ממחלקות השיקום השונות. Mm -hmm. ואומרים שם איזה צוות נפלא יש להם שם, ואיך הם מתחזקים, ואני הולך לחזור לעצמי. דיבור של אנשים שעדיין טריים בתוך, ה... <laughs> בתוך העולם הזה, ושם... ואני יודעת שהם יישמעו אחרת לגמרי בעוד שנה או שנתיים. בגלל <laughs> החיכוך עם מערכת הבריאות. ו... בגלל ו... שהם עדיין ו... נמצאים בתוך מעטפת נורא כן, נורא תומכת. משמעותית ותומכת, כן. וכשהם יצאו מהמעטפת התומכת הזו, הם יהיו לבד. אחרת. הם לא יהיו לבד, לא. זהו, הם לא יהיו לבד. אני הרבה פחות מוטרדת ממה יעלה בגורלם של פצועי המלחמה, למה? קודם כל, כי יש בישראל קסטות נכויות. אם אתה נכה צה"ל, התגמולים שאתה מקבל גבוהים פי כמה וכמה מהתגמולים שמקבל נכה כללי. ונכה כללי בגיל עבודה מקבל יותר מנכה בגיל פרישה. ולכן הקסטות האלה משפיעות באמת על, על ההזדמנויות שיהיו לך, על היכולת שלך לפעול לטובת עצמך. בית הלוחם, לצורך העניין, שיש ממנו שישה או שבעה סניפים ברחבי הארץ, זה הגוף שמאפשר את פסיליטיז, השיקום הטובים ביותר שיש בישראל. באמת הטובים ביותר. ממי אני כן מודאגת? שכשהמערכת מושקעת מאוד בקבוצה אחת, אה, היא בעצם הופכת את הדבר הבסיסי הזה שנקרא שיקום למוצר פרימיום. שאנחנו נותנים אותו רק למי שאנחנו רוצים לעשות לו כבוד, שאנחנו רוצים להכיר לו תודה על הפעולות שלו, ואני באמת רוצה להכיר להם תודה. אבל... זה לא אומר שלא ש... צריך לטפל באחרים. בדיוק, ברגע שבתי החולים התמלאו בפצועים משדה הקרב, זה יבוא על חשבון. זה כבר בא על חשבון. תסביר. כן. כשמקימים מחלקת שיקום בבית כן. חולים חדשה לחיילים, מאיפה אתם חושבים שמביאים את הצוות הפארה-רפואי? הרי זה לא שפתאום נוצרו בישראל אלפיים פיזיותרפיסטיות מרפאות בעיסוק, הידרותרפיסטיות, קלינאיות תקשורת, מטפלות באומנות, כל הצוות הגדול הזה. הן לא הגיעו עכשיו בשליחות מהודו, ולא אה, סיימו צ'יק צ'ק את הלימודים כדי להתחיל את העבודה הם הזאת. הם נשאבו ממקום אחר. נשאבו מאיפה? מהשיקום הגריאטרי אחרות, למשל, כן. או, או ממחלקות שיקום אחרות. זאת אומרת, השמיכה הקצרה הזו קודם כיסתה את החזה, עכשיו היא מכסה את הרגליים. וכאן אנחנו בבעיה נורא משמעותית, כי תחום השיקום בישראל, הוא היה והוא כנראה יישאר לו עוד הרבה זמן, התחום הרפואי המוזנח ביותר שיש. פחות מ-100 רופאי שיקום פעילים. כמות נמוכה מאוד של uh, צוותים פארה-רפואיים שמקבלים את משכורתם בבוטנים, בדרך כלל מהמערכת הציבורית, בטח לא תתפלאו לשמוע שהם 80% זה נשים. כן. Uh, גם לא תוקצבו. לא תוקצבו אף פעם. גם לא עכשיו. Uh, <laughs> לא, לא. כן. Uh, אז, uh, uh, אנחנו... אז כשאתה מתחיל, כשנקודת הפתיחה שלך בכניסה למלחמה היא כל כך ירודה מבחינת היכולת שלך לטפל באוכלוסייה הפגועה, אז זה, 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 זה רק הולך ו, ויורד. עכשיו, גם אם, שוב, גם אם נקצה פה המון משאבים. להפוך <אד> אדם לפיזיותרפיסט, זה תואר אקדמי, זה, זה השתלמויות, זה עבודה <אד> קשה וארוכה. מה הממשלה הזו רצתה לעשות, וזה היה לפני המלחמה, ועל זה יצאתי למאבק שלא עניין כמעט אף אחד, ועכשיו מעניין הרבה יותר. הם עשו קומבינה עם אה, אגודה וש"ס, לשנות את חוק מקצועות הבריאות כך שההכשרה תוכל להינתן בסמינריונים של חרדיות, בפרק זמן קצר מאוד, בלי שום פיקוח של המועצה להשכלה גבוהה, וככה אנחנו בעצם נשווק אה, מרפאות בעיסוק מאלי אקספרס. מדיניות הפרטאץ'. הכי <אחי> פרטאץ' <אחי> שיש. הכי <אחי אחי> פרטאץ' <אחי פרטאצ'> שיש. <עוד> תחשבו שאם זה, זה, זה היה... זה גם הסטת כספים לתוך... <עוד> ברור, כן, זה כדי בדיוק, לתגמל בדיוק. את המנהלים שלנו, כן, ברור. כן. ליצור עוד מקומות נכון, עבודה במקומות מסוימים. נכון, נכון. והתוצאה... וה וה מזל שבחסות המלחמה המהלך הזה בינתיים נבלם, אבל תהיו בטוחים ובטוחות שאלמלא זה, זה היה קורה. ולציבור לא היה כל כך אכפת מזה, כי בדרך כלל... הוא לא, זאת אומרת, מתי אכפת לא להם מזה? הוא לא נחשף למקומות האלה. בדיוק. כן. מתי אכפת להם מזה? כשהם, כש, כשאתה הופך להיות אה, אדם עם מוגבלות בעצמך, או כשיש לך ילד, או הורה, או, או, או אח או אחות, ואז אתה פתאום קולט איפה אתה חי. וואו, איזה עצבים, אלוהים. טוב, אנחנו... ממלא אנחנו... תקווה, יאללה תקווה. לא, רגע, יאללה, אנחנו חייבים... <laughs> לא, מס... לא דפקה אז אז זהו, דווקא אופטימית. אז אנחנו חייבים לסיים. Uh, ולפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה דקה של אופטימיות, <laughs> אם או. יש לך. הרבה אנשים חושבים שבגלל שאני גם מתמודדת עם נכויות בבית ובעבודה, אז זה אמור להפוך אותי לאדם מאוד מריר ועצוב. וואו, את כל, כל כך וסופל. לא, כאילו, רק בשיחה פה, ממש. הפוך, את הפוך. את סופר וייטל. <laughs> הפוך, למה הפוך? <laughs> כי יש איזושהי נקודה בתוך מסע כזה שאת מבינה שאין אחורה בזמן. אין אחורה בזמן. אפרופו שיחתנו מלפני שהתחלנו להקליט על אה, כמה הלידה כן, דופקת כן, את הגוף, כן. את לעולם לא חוזרת לגוף שהיה לך לפני ההיריון. הייתה שיחה מאוד אבל... מעניינת, <laughs> חבל שלא הקלטנו. <laughs> <laughs> זה לפוס, סוג אחר של פודקאסט. אה, אבל בסיפור שאת מספרת לעצמך על עצמך כשמתרחש משבר, אז בגלל שאנחנו נורא שואפים לחזור אחורה בזמן, כי העבר הוא מקום בטוח וסגור, כן. סיפור סגור כבר, אז אנחנו גם עושים קצת גלוריפיקציה לעבר רואי. שלנו. באנגלית קוראים רואי. לזה, The older I get, the better I was. כן, <laughs> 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 ממש <laughs> זה. <laughs> בואו לא נעשה גלוריפיקציה לעבר שלנו. לא היינו כאלה יפים קודם, ואנחנו גם לא כאלה מחורבנים עכשיו. מה כן אנחנו יכולים לקחת מהעבר שלנו? איזה כלים? עברנו הרי משברים. איזה כלים עזרו לנו במשברים הקודמים, שאנחנו יכולים לעשות להם אדפטציה למשבר הנוכחי. אי אפשר להחזיר את מה שהיה. כן אפשר, תמיד אפשר, לבנות מחדש, ולבנות טוב יותר, ולבנות חזק יותר, ולבנות לא בדרך שבה זה לא ייהרס. תשמעו, אנחנו, אני חושבת, מבינים עד כמה העסק הוא שרירותי. עולמך יכול להיחרב ביום, ועולמך גם יכול להיבנות ביום. ויש ניסים. לא, אין ניסים. אין ניסים? לא, אין ניסים. אבל אמרנו אופטימי. אבל לא, אופטימי. לא, אבל לא. נס לא לעשות... זה לא דבר אופטימי, להפך. זה בידיים שלנו. בדיוק. לינוי, אני מצטער. סליחה, כן. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה רבה. איזה כיף היה.